בספר דת אלוהים, בחלק שני, עמוד 192. תמשיך. וכאשר האדם נמצא בתוך החלום, נדמה לו שיש לו ישות עצמית שיש לה, בחירה חופשית עצמית. עצמאית, עצמאית. עצמאית. בתודעה עצמאית, שנפרדת מהתודעה של כל שאר הישויות שיש בחלום. ונדמה לאדם שהישות שלו שונה במהות שלה מכל שאר הישויות שנמצאות בתוך החלום. והאדם לא מבין ולא יודע שהוא נמצא באותו המקום ממש, שבו נמצאים כל הדברים שהוא רואה בשעת החלום, שהוא בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. והאדם לא יודע שהוא ישות אחת ממש עם כל מה שהוא רואה כנפרד ממנו בתוך החלום. ג'יך, רק תקיסה, כן. ולא רק שנדמה לאדם שנמצא בתוך החלום שיש לו בחירה חופשית כלשהי, למרות שבאמת אין לו שום בחירה חופשית כלל, אלא בנוסף על כך נדמה לאדם שבתוך החלום שאין לו בחירה חופשית מלאה על כל מה שקורה לו בחלום. כי בשעת החלום קוראים לאדם כל מיני דברים שהם לא תמיד כרצונו, ושהם לא תמיד ביטוי של רצונו של האדם שנמצא בתוך החלום, וחוויית המציאות של האדם שנמצא בתוך החלום זהה לחוויית המציאות של האדם שנמצא בעולם שלנו. אז מה זה אומר? זה אומר ככה, כשבן אדם נמצא בתוך חלום, אז מה הוא עושה? הוא שכח לשים את זה, אז הוא שם, נכון? כדי לא להתאמץ. להתאמץ פחות. אוקיי. אז מה אמרנו? כשבן אדם נמצא בתוך, כן. אם בן אדם נמצא בתוך החלום, מחובר, כן, לחלום עצמו. זאת אומרת, זה נקרא שהוא בתוך חלום. אם הוא לא מחובר, למה הוא פוחד? ממה הוא פוחד? לא הבנתי. למה הוא פוחד בחלום? למה יש לו פחד בחלום? כי הוא חושב שזה ממשי. לא משנה, אבל הוא נמצא בתודעה אחת עם החלום. אם אני אחד לחשוב על, זאת אומרת, כאילו, אם אני אכנס למחשבה... שכלב נשך אותך, לא, לא, לא. אם אני אכנס לאחר למחשבה שאני רוצה למלחמה, כן? ותזדהה עם הקרב, ותרגיש את זה. אתה לא תפחד. אני לא אפחד, עכשיו במחשבה. עכשיו במחשבה, אני אחד לחשוב שאני רוצה למלחם, אני באמת אצלי עכשיו, אני רואה שאני רוצה למלחם, אני רוצה למלחם, כן? אני יכול להביא את עצמי עכשיו במציאות למצב שאני לא אפחד. אבל אם אתה... למה בחלום אני כן? אני אסביר לך, שנייה, אני רוצה, תקשיב, בוא תמצא את ההבדלים. אם עכשיו אתה נגיד מדמיין שמישהו שתם במלחמה, עכשיו יבוא איזה חתול בחוץ, יעשה פה סריטה על הדלת, אתה תשמע את זה? תשמע את זה, נכון? תקשיב, מדמיין שאתה במלחמה. כן. אתה מדמיין? כן. עכשיו אני אעשה ככה. אתה שומע את הרעש? אתה שומע, נכון? אתה שומע את הרעש? לא מתייחס לזה. שאלתי אם אתה שומע פיזית. שומע. אני שומע? שומע הכל. אם היית ישן והיית עושה ככה, היית שומע? לא היית שומע. לא. הבנת את ההבדל? כי אתה מרוכז פי אלף. אז אתה גם מרגיש פי אלף, הבנת? אז אומרת שבאמת יש לי פחדים. אם בחלום שלך, כשהוא עושים ככה, היית שומע, אז לא היית בחלום. זאת אומרת שהחלום... לא, אני אמרתי כבר. אם החלום... הוא מביא אותי למצב של אחדות, אז זאת אומרת, אני לא צריך לפחד. מה קשור אחדות? אני אמרתי שהוא מביא אותך למצב של אחדות? יותר. מה? כי אני מחובר עם המציאות. אתה באחדות עם צורה מוגבלת. אתה לא באחדות עם כל המציאויות, אתה באחדות, אתה בהזדהות עם צורה ספציפית. נכון, כשאתה בחלום אתה כאילו חווה אחדות עם משהו אחר. אבל זה עם משהו אחר, עם משהו מוגדר. אתה עדיין באחדות עם צמצום. ואתה? אתה באחדות חזקה עם משהו מצומצם. אבל אתה סליחה, רגע, שנייה. אתה הבנת? אני הבנתי פחות יותר. אם היית בו זמני שאתה בחלום, נמצא באחדות אמיתית, שאתה גם פה וגם בחלום, אז לא היית מפחד. אם בחלום היית באחדות עם קור, אם כשאתה ישן בלילה, היית באחדות עם מה שיש פה. שיש לך את זה, חלום בקיץ. זה כאילו שומר. זה נקרא אחדות, שאתה נמצא בשניהם בו זמנית, אבל אם אתה רק באחד, אז אתה מפחד. שאין לי פה שאלה לחידוד. שעכשיו אני חולם על פיל ורוד, אז מה, אני באחדות עם הפיל ורוד ועם המציאות שלי פה? גם. מה זאת אומרת? השאלה היא מי אתה מזדהה יותר. אתה מדמיין שאתה הפיל ורוד, הוא בחלום מדמיין שזה הוא. לא, אני גם רואה אותו ואני גם פה. למה שאתה חושב על שולחן? אתה גם מטר וגם שולחן. אפרופו על מה שהוא אמר, אני חושב שהיא מוצאה. כשאתה חושב על שולחן, אסוציאטיבית אתה גם מוצא בנגריה. כי כשאתה חושב על המילה שולחן, קופץ לך מלא חוויות לראש. נכון. שאחד מזה נגריה. זאת אומרת שאתה נמצא בבית חרושת.
לגבי הפחד שהוא דיבר בתוך החלום, זה גם משהו שאני עוצר את זה לעצמי את הפחד, אבל לא? כזה שחולם. כזה שחולם. אני מייצר את הדמות הזאת. עם הפחד שלה, עם הכל. אז מה כתוב? כתוב ככה. כשבן אדם נמצא בתוך חלום, נדמה לו שיש לו ישות עצמאית, שיש לה בחירה חופשית עצמאית. תמיד אנחנו חוזרים לסיפור בחירה חופשית. מה טווח הפעולה שלך? אז שאתה בתוך חלום, בן אדם שנמצא בתוך חלום, הוא חושב שיש לו בחירה חופשית, והוא גם חושב שיש לו תודעה עצמאית. הוא חושב שהוא בוחר, שהוא מחליט, שהוא מודע לעצמו, והוא חושב שהוא גם נפרד משאר הישויות שיש בחלום. זאת אומרת, הוא לא חווה, הוא חווה שזה אני וזה לא אני. למרות שבאמת בחלום אין אני ולא אני, כי אתה ומה שלא אתה נמצא באותו מקום, נמצא באותו זמן, נמצא באותו... כאילו כל הדברים נמצאים באותו מקום. זה גם מציאות. תסתכל, שנייה, חכה. אתה עכשיו, אם אתה מסתכל על עצמך, אתה אומר זה אני, נכון? אבל אם אתה עכשיו תשים מראה ותסתכל, אתה תגיד זה לא אני. זה השתקפות שלי, למה? כי הוא נמצא במקום אחר. נכון. נכון? ואם עכשיו ייקחו פסל שלך וישימו רחוק, אתה תגיד, זה לא אני, הוא אולי דומה לי, אבל הוא לא אני, נכון? נכון. אבל אם הייתי אומר לך שזה נמצא, שעכשיו כל הדברים נמצאים איפה שאתה נמצא באותו מקום. מסכים איתך, כן. אז זה אתה. לא, אם זה נמצא באותו מקום. אני מצליח להבין שאני נמצא באותו מקום. אתה רואה אותה. זה אתה. כן. אם אני מסתכל לפי מה שהבנתי, שהכל נמצא בחלום שלי, וזה אני החלום, כאילו, ואני כאילו התפיסה, אני השכל שלי, וכאילו אין שם בכלל מקום, זה כמו בחווה חלום, זה כמו משהו וירטואלי. ששניכם באותו מקום. נכון, זה כאילו, אתה זה אני, ריגו זה אני, השווה זה אני, זה זה אני, והדמיון שלי זה אני. לא שזה אתה, לא, אתה טעית. זה כאילו, זה הפוך שלי. למה אתה טעית? אתה אמרת, זה אני וזה אני. לא, זה הפוך. זה את היא, וזה היא, וזה היא, וזה היא, כולם זה היא. לא כולם זה אתה, כולם זה היא. כן, בסדר, זה לא כמו, אני התכוונתי לא... אני יודע שהתכוונת לזה, אבל שתזכור. כן, זה חידוד. בסדר. אני חידוד שזה שכאילו... המקום הווירטואלי שלא יודע איך להגדיר אותו. כי אין דבר כזה שמישהו יגיד, אני אלוהים ואתה לא אלוהים. כי אם אני אלוהים, אם אני אלוהים ויש גם אותך, אז אני לא אלוהים. אם אני אלוהים ויש גם אותך, אז אני לא בגודל אינסופי, אז אני לא אלוהים. ואם אני אלוהים, ואם אני אלוהים ואני הכל, אז אין דבר כזה, אני כן ואתה לא. לא יכול להיות שאני אגן אותך, אבל לא. אוקיי, עכשיו, אבל שימו לב למשהו מעניין. לא רק שנדמה לבן אדם שיש לו בחירה חופשית, שזה פשע קטן או גדול, מי החליט, אבל יש דבר נוסף שגם נדמה לו שאין לו בחירה חופשית על הכל. כשאתה בתוך חלום, מצד אחד אתה חווה שיש לך בחירה חופשית, למרות שאולי אין לך כי מישהו מפעיל אותך, מצד שני אתה חווה שאין לך בחירה חופשית על הכל. אבל זה לא נכון. כי אם היית יודע מי אתה, היית יודע שיש לך בחירה חופשית על הכל. לכן קוראים לספר, איך קוראים? להיות עולים. מה הכוונה? שתבין שאתה הכל. הבנו, סתכלו, כאילו, הטעות שלו זה לא רק זה שהוא חשב שיש לו, זה שהוא חשב שאין לו מלאה. הוא חשב שאין לו מלאה. הוא חשב שיש לו בחירה בחלק מהדברים, לא על הכל. הוא מוגבל. כן. רגע, שנייה. אם אני, כאילו, שבתוך החלום, אני חושב שאני מוגבל, נכון? אבל זה בגלל, יש כאילו, החולם, ומי שבתוך החלום, נכון? אוקיי. זה שבתוך החולם... הייתי תכף גם אומר, החושב. כי מהצד שלך הוא חולם, מהצד שלו הוא חושב. זה שחושב, הוא חושב שהוא מוגבל, נכון? הוא מוגבל, כאילו... מי? יש דברים שהוא יכול לעשות, יש דברים שהוא לא יכול לעשות. זה שחושב את החלום? זה שבתוך החלום. זה שבתוך החלום. הנחלם, אוקיי. הנחלם. לא, בוא נדבר שאני אבין, כאילו, מה... זה שבתוך החלום. זה שבתוך החלום. הוא רואה שהוא מוגבל, יש דברים שהוא... כמו שאתה רואה שאתה מוגבל. אתה אומר, זה אני יכול, זה אני יכול. אבל זה בגלל שזה שחולם את החלום, הבמאי, קבע אותו ככה. לא, החליט שהוא יחשוב ככה. החליט שהוא יחשוב ככה, אז עכשיו אני פה בתוך החלום. אבל מי זה הבמאי הזה? מי זה? זה אתה. אתה יודע איך אני מחליף סרטים כל הזמן? לא הבנתי. אני רוצה להחליף את הסרט, כמו שאומרים... איך הגעת למסקנה? תמתין, שנייה. רגע, שנייה, אני רוצה להראות לך לשאלה. מה אתה רוצה? רגע, שנייה.
מה אתה רוצה, להחליף את הסרט? כל מה להיות בסרט אחר, להחליף חלום. למה אתה רוצה להחליף חלום? כי מה שעכשיו זה לא מה שאתה רוצה, נכון? נכון. אבל זה כן מה שאתה רוצה. רק אתה לא זוכר מה שאתה רוצה. אם היית מבין שאתה עכשיו רוצה את זה, אז למה שאתה תחליף חלום? אתה רוצה את זה. אפשר לחדד את זה כאילו... לא, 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 רגע, רגע, רגע. אם אתה בתוך חלום... אתה רוצה להחליף חלום? סתם דוגמה, לא רוצה. אני עכשיו נגיד רוצה, אתה אומר לי משחק. בוא ניקח קטע שם. אני רוצה לשחק שחמט, לא דמקה. למה אני משחק דווקא דמקה? אתה אבל יכול להחליף אם אתה רוצה. אני לא מצליח, אני לא יודע איך עושים את זה. אתה לא מצליח? כי מישהו מחליט, כי מישהו מחליט לך כנראה. אז זה שמחליט, ואני עדיין. אבל נכון, אבל אוקיי, אבל הוא לא רוצה להחליף. אתה הגדול לא רוצה להחליף. איך אני מגיע? איך אני נפגש איתו? על ידי שאתה שואל את עצמך, מי אני? את עצמך, אתה עושה טוק טוק, מי אני? שאלת את עצמך פעם, מי אתה? מי אתה? שאול. מה זה שאול? מי זה? זה השם שלך. נכון, אתה מכיר את התהליך. אם עכשיו נקרא לך איציק, אתה תהיה אותו אחד? כן, רק שם אחר, בוא נשנה. אז זה לא אתה, נכון? אוקיי. אז מי אתה? שאול זה מילה. זה לא מישהו, זה לא משהו, זה שם של משהו. אז מי אני? אני לא יודע. אני לא יודע, אני שואל אותך. אני לא מצליח להבין, אבל אני לא מבין את עצמי. אתה מדבר איתי? כן. מי מדבר איתי עכשיו? מפה. מי? מי זה פה? פה זה בשר. לא, אני לא יודע. אם עכשיו נוציא את הפה החוצה, גם מדבר איתי? לא, הוא גם. אז מי מדבר איתי עכשיו? אני. ואתה מי? נעים להכיר, ומי אתה? מה מי אני? אתה מישהו. משהו. אני שאול, זה מה שאני יודע. לא, קוראים לך ככה, קוראים לך. אבל זה לא אתה. כאילו, קוראים לך ככה. אמרת, שימי, שדור לך את השם תישאר אתה, נכון? כן. אז השם לא משנה. אתה לא השם. זה הפייפט, כאילו. לא משנה, אתה לא יכול לסגל את שחור ולצהוב, ואתה נשאר אתה, נכון? כן. זה בדיוק כמו השם. אז אתה לא שואל אותך, מי אתה? מי אתה ב... אתה נכון. אתה שורדת את השם. הורדת את הבגדים, הורדת את השם, הורדת את ה... אבל אני? מה זה, מה זה, מה זה? מה זה? הרגליים האלה... אבל אם נוריד לך רגל, אתה קיים? כן. לא תהיה... אז זה לא אתה. הנשמה שלי. אז הנשמה שלך ואתה מי? אני לא יודע, אני משמע. טוב. לא, אם זה שלך... לא, אני חושב סיבכת אותי, סידעתי. אם לא יהיה לך רגל... אם לא יהיה לך רגל, אתה תדע שאתה קיים? ואם לא יהיה לך נשמה, אתה יודע שאתה קיים? לא. אז למה אתה אומר הנשמה שלי? זה אומר שאתה זה הנשמה, נכון? לא שלך, זה אתה. נכון? אתה כמו שתגיד, אני שלי, אבל זה אתה. זה אני שלי, זה אתה. כן, אבל איפה אני נמצא בגוף שלי עכשיו? זה עכשיו... מי אמר שאתה נמצא? לא, זה כבר שאלה אחרת. מה שבאתי להגיד, אם אתה תסתכל עמוק, תברר את הנושא הזה, אומרים... אני לא, תעזור לי עכשיו.